מקום מפגש לצוותי שחר, רעיונות, גישות ודעות אישיות שלכם. לא לפי הספר, מתחילים. היום אנחנו נמצאים עם סיגלית גלאי, כבר 20 שנה יועצת חינוכית, היא גם פסיכותרפיסטית התנהגותית ומובילה צוותים ליצירת אקלים מיטבי. מה שלומך סיגלית? היי נועם, בסדר גמור, תודה. רציתי לשאול אותך באמת כאילו לאור הניסיון הרב שיש לך, מה מחנכי שחר הכי צריכים מיועצת חינוכית כדי לעזור להם להצליח בעבודה הלא פשוטה שלהם? מהניסיון שלי אני חושבת שהם זקוקים לאוזן קשבת, לחוסר שיפוטיות, הרבה פעמים גם לזמינות, שכשהם צריכים כאן ועכשיו יהיה מי שיהיה איתם, יהיה מי שיכיל איתם מצבים שונים, יהיה מי שיעשה איתם חשיבה משותפת כשהם קצת צוערים, וייתן עוד איזושהי נקודת מבט שתסייע להם להתקדם, להמשיך הלאה מאותו מצב. מה לפעמים מחנכי שחר לא כל כך מבינים בנוגע לרגשות של התלמידים? אני חושבת שהעבודה עם תלמידים היא דומה בהרבה היבטים, אבל אחד הדברים השונים בלעבוד עם ילדים מאתגרים, זה שהם ילדים מאוד אמוציונליים, והתגובות שלהם הרבה פעמים הן מאוד רגשיות וסוערות, כי מאחורי זה הם ילדים מאוד רגישים. אז הם מאוד מאוד רגישים לכל מיני ניואנסים קטנים, לטון הדיבור שדיברו אליהם, למבט שנתנו להם, לאמירה שאמרו להם. ויכול להיות שהאמירות שנאמרות לכלל התלמידים יעברו ככה, יעברו על הדרך, ותלמידים לא יתעכבו עליהם. אבל ספציפית התלמידים האלה, בגלל הרגישות יתר שלהם, מגיבים מיד באופן מאוד סוער. יכולים לצאת מהכיתה לטרוק את הדלת, יכולים להרים את הקול על המורה, יכולים להיעלב ולא להסכים להיכנס שוב לשיעור. התגובות מאוד סוערות. והרבה פעמים זה נובע באמת מזה שהם מאוד רגישים, והם קולטים לפעמים נכון את הדברים. לפעמים נכון. דווקא כאילו התגובות שהן הרבה יותר סוערות, זה נראה כאילו אפילו לעתים אולי קצת אגרסיביות, אבל מאחורי זה דווקא מסתתר איזשהו מקום הרבה יותר עדין, אפילו אולי קצת שביר, רגיש בעצם, אם הבנתי אותך נכון. כן, אני אתן לך דוגמה. יכול להיות שמורה תגיד לתלמיד כזה, למה באת בלי ספר? איך אני אלמד אותך אם באת בלי ספר? אז אני עכשיו לא אלמד אותך. זהו, נגמר הסיפור. הילד הזה יקום, יצא מהכיתה, ויצעק עליה חזרה, סבבה, אל תלמדי אותי, לא צריך. מי את בכלל? וכו'. והנה, יש פה עכשיו מאבק כוח. המורה נעלב כי התלמיד דיבר אליו לא יפה, התלמיד נעלב כי עד שהוא כבר בא, ועד שהוא הגיע וכו', אז המורה פגע בו בצורה כזאת או אחרת. גם אם יש צדק, כן? אתה לא יכול לבוא לשיעור בלי ספר ולצפות, אבל צריך לעקוף את זה. כן. מעניין, אז מה באמת יכול לגרום לתלמידים האלו להרגיש ביטחון אמיתי מול המחנכת, גם כשהם סגורים או פגועים, גם כשהם אולי אפילו בתוך הסערה שציינת מקודם? אז אני חושבת שהדבר הבסיסי זה שהוא ירגיש שהמורה בעדו בכל מצב. אני כאן בשבילך, אני מקבל אותך ללא תנאים, אני רוצה בהצלחה שלך, אני יכול לעמוד בסערות הרגשיות שלך, אני לא נבהל מזה. אוקיי? הרבה פעמים באמת המורים אומרים את זה. אני רוצה שתצליח, אני רוצה לעזור לך. באמת מורים אומרים את זה שוב ושוב. אבל לפעמים זה חודר את התלמיד והוא רואה בזה כנות, ולפעמים הוא לא מרגיש את הכנות. הוא רואה בזה, נגיד, סתם משפט שנאמר לי. אז אני חושבת שיש משהו באמת שקשור בכנות. יש מורים שבאמת מתכוונים לזה, ואומרים את זה באמת מתוך הלב שלהם, והם באמת אוהבים את התלמידים, הם אוהבים לעבוד עם התלמידים האלה, והתלמיד מרגיש את זה. ואז כשנוצר חיבור לבבי, אז כאילו הדרך היא כבר פתוחה. אז התלמיד שם לא רק בשביל ללמוד,
אז הוא כבר יספר קצת על מה קורה בבית, והוא יספר קצת על זה שאתמול הוא לא ישן בלילה, והוא יספר קצת, אולי הוא יגיד שהוא רעב, הוא ישתף כבר מעבר לעניין הזה. וכשיינתן לו מענה, לא רק ללמידה, אז באמת השמיים הם הגבול. כי הם יודעים להחזיר אהבה, הם יודעים. מדהים, מדהים. כן, את אומרת בעצם הם רגישים, אז זה יכול באמת להיות לשני כיוונים בעצם, נכון? זה זז הרבה פעמים. אני שמעתי גם מהדברים שלך הרבה פעמים שמגיבים דווקא רגע לטון ולשפת גוף. זאת אומרת, לא הרבה פעמים רגע מה אני אומר, אלא איך אני אומר ומה אני משדר. נכון? זה הרבה אני פעמים. חושבת שהרבה פעמים זה לא רק טון ושפת גוף, זה איך התלמיד משתקף בעיניים. כשמורה מסתכל, אין לנו שליטה על איך העין שלנו מסתכלת. כשמורה מסתכל על תלמיד, הוא לא צריך לדבר יותר מדי. התלמיד רואה בעין של המורה, האם באמת המורה רוצה בטובתו או לא? האם באמת המורה אוהב אותו או לא? מדהים, מדהים. יש לנו שליטה אולי על מה נגיד במילים, יש לנו אולי שליטה אפילו בטון הדיבור, אבל אין לנו כל כך שליטה בשפת הגוף או במבט העין. זאת אומרת, שם הרבה וכדאי פעמים שנהיה מודעים לזה. עיקר הכנות, מה שנקרא, הרבה נכון. פעמים בעיניים. מדהים. ובאמת רגע, מתוך הניסיון הרב שיש לך, ואנחנו יודעים, מחנכי שחר, גם ככלל המורים, אבל בעיקר מחנכי שחר מתמודדים עם המון המון עומס, עם המון התמודדויות שמביאים בעצם התלמידים, באות מהבית, באות בתוך החברתי, בכלל בני נוער. אני הייתי שמח לאיזשהו טיפ שלך, איך מחנכי שחר יכולים הרבה פעמים רגע לשמור על עצמם, כדי לא להישחק רגשית, מול כל ההתמודדויות שהתלמידים האלו מביאים. א', אני באמת רוצה לומר שהם עושים עבודת קודש, ושהם מתמודדים עם לא מעט. ולא רק בהיבט של הלמידה. באמת ההורים משתפים המון, והם יודעים מה קורה בבית, והם דואגים לצרכים הכי בסיסיים של התלמיד. אז באמת הם באמת עושים עבודת קודש, מי שבוחר ובוחרת לעבוד עם תלמידים מאתגרים. טיפ שהייתי רוצה לתת זה א', לא לעבוד עם אגו. ממש לנקות המקום הזה. לעבוד בשיתופי פעולה, זה מאוד חשוב. להיעזר בכל מי שניתן להיעזר בו במערכת. אם זה יועצת, אם זאת מדריכת שחר, עם קולגות שלך. לדעת שאת לא לבד בקושי הזה. אם את חווה קושי, אז מורה מגבירה שאת חווה גם את הקושי הזה. והרבה פעמים שיתוף פעולה ושיתוף בכלל נותן פרופורציה לדברים, ולפעמים אנחנו מקבלים איזשהו טיפ טוב, איזה כלי עבודה נכון. זאת למידה אינסופית. אפשר כל הזמן להשתדרג וללמוד. בעצם את אומרת, מה שיעזור לנו הרבה פעמים רגע המחנכת לשמור על עצמה, זה קודם כל לא להיות לבד בתוך האירוע. אחד הדברים זה רגע לשתף, הרבה פעמים רגע את הצוות, את הקולגות, וזה יעזור לנו רגע להפחית גם הרבה פעמים את העומס הרגשי. נכון, זה גם יפחית את העומס של העבודה עצמה. כי יש לי שותפי פעולה. אני לא לבד בדבר הזה, יש עוד אחראים בנושא. לא רק באירוע ספציפי, יש עוד אחראים בלמידה, יש עוד אחראים להישגים שלהם, יש עוד אחראים בהתמודדות, אוקיי? אז שיתופי פעולה. אז עם הטיפ המנצח הזה, אני רוצה להגיד לך תודה רבה, סיגלית. שמחתי מאוד, ושיהיה בהצלחה לכולם.